שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. בוקר טוב ומבורך, הלכה יומית. אז דיברנו אתמול מה זה האהבה ויתרה הזאת, אתם זוכרים? מעשר הדיברות, הוו שלא נמצא שם, לתחמד, שחסר לתחמד, זה שאסור לך בעצמך לגרום לאחרים או לאשת אחר, ככה כתוב בספר חסידים, צדיק ט', שאסור לגרום לאשת חבריך לחמוד את עצמך, ועוד יותר מזה, אסור לך עכשיו ללכת להגיד לעוד חבר, אתה שמעת מה שיש לאותו בן אדם, מה הוא קנה, שאתה יודע שהוא הולך לחמוד ממנו, זה הוו שלא כתוב, זה מה שבא ללמד אותנו שאסור בכל אופן, גם מצד של עצמך, שלא יחמדו, לגרום לאחרים לחמוד, או מחבר שיגרום לו לחמוד. מה עכשיו העונש בן אדם שחומד? יונתן בן עוזיאל, הוא מביא שם בפרשה, שהוא אומר שזה גורם לעולם לגרות בנכסי ישראל מידה כנגד מידה. צריך להבין שכל מה שבא לבן אדם, או תפקיד או כסף שמגיע לבן אדם, רק בא מהקדוש ברוך הוא, ואם לא, זה כפירה, אז אם הוא מביא את זה בהכשר, שידע שאף אחד לא יכול לגעת בזה. אם ייקח את זה בדרך חמדה או דרך איסור, זה מתי שבאמת יכולים לקחת את זה מהבן אדם. ומה התשובה, מה בן אדם צריך לעשות אם הוא עכשיו חמד משהו, לקח ממישהו, קנה איזה משהו שלא היה בלב שלם, כאילו דחק אותו שיוכל לקבל את זה, צריך להחזיר את הדבר, או אם זה מגזר, בוודאי צריך להחזיר את הדבר, אם זה אפילו בחמדה צריך להחזיר לו, אפילו שיחזיר לך את הכסף, אפילו אם שילמת על זה ולא היה בלב שלם, צריך לקבל את הכסף בחזרה. אם מישהו שמע עכשיו, יש את הבית כנסת שנבנה בעטרת שלמה, מכירים את זה? שאחד מהבתי כנסיות הכי יקרים בעולם, הכל מזהב שם, מצופה מזהב 24 קרט. נכון, מאיפה זה בא, אבל אתה מכיר? הרב סורוסקי, כן, הרב סורוסקי, מאיפה זה בא? הוא יודע איך להתרים אנשים, הוא יודע איך ללכת, להביא כסף, להוציא מהעשירים גדולים. הוא היה הולך לאנשים, תביא לי, הוא אומר, מה אתה צריך? לתרום? כמה אתה צריך שאני אתרום לך? הוא אומר, תביא מיליון. בלי להתבייש. אז הגיע בחור אחד, אז באמת, אז ככה הוא היה עושה, הוא אמר, אבל אני לא מכיר אותך, אז הוא אמר, תראה, אתה רוצה לראות איך כולם פה בחדר הולכים לעמוד בשבילי שאני נכנס? הוא אמר, אם כן, אם אתה ככה מכירים אותך, אני מוכן לתת לך כסף. אז הוא נכנס עם ספר תורה, כולם עמדו בשביל הספר תורה, כי בדרך כלל הוא ככה הוציא מיליונים, אבל הוא בעצמו לא היה לו הרבה כסף. אז היה עוד מקרה עכשיו שהיה מריבות עם קרקעות, עם אנשים אחרים, והוא בא והוא אמר, האדמו"ר אמר לו לוותר, בסוף הוא ויתר, אחד מהעשירים, הגבירים, שמה שהוא עשה את הוויתור הזה, הוא אמר, אני מוכן עכשיו לתרום לך בית כנסת על מה שאתה ויתרת. אבל הוא אומר, אני רוצה משהו יותר יפה. אז זה חמדה, לא? אז הוא אומר, לא, אתה רוצה יותר יפה? אני אצא לך לא רק את היותר יפה, אני אבנה לך את הכסף הכי יפה בעולם. מיליוני דולרים שפכו שם, ברוך השם, וזה עכשיו אחד מהבתי כנסיות, משהו מדהים, מישהו ראה מזוזה הכי קטנה בעולם, הכל מ-24 קרת גול, טונות של זהב, אני חושב 3 טון זהב יכנסו לשם, ברוך השם שזה יהיה רק קינה וחמדה תורה וזה מה שיהיה. גומך ויוסיפו לך, שנות חיים דוד, אדוני יריב וישישים, אדוני מירוס, חיים ממתרה בקרוב על ים מרים בכל עת ישראל צבא ואלים חשב ונפלו. תחנה עלי מהחנה לא יראה לי, ואם תגום על מלחמה הזאת מבטח עד שעדים את אדוני, תבקש לבית אדוני כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני. וקרא בערך הלא, כספני בסקום ביום רב יסדרם בסתר לו ויצור ממני ויותר אמרו שיהיה לא יוואי. ציבותיי בעזבכם ולזבחי תורה שיר הזמר לאדוני, שמע אדוני קולי יקרא וכונני וענני לך, אמר לי בי בקשו פניך אדוני אבקש אל תסתר פניך ממני. אתה בעבדיך עזרתי הייתי שני, לא אישי כי אבי ואבי יעזבוני ואדוני אספני ורן אלוקיך. ונחני באור מישור למען שור, ראיתי זני בנבשרי כי גם ובידי שקר ורחמת ולמד ביטוב אדוני בארץ חיים קבל אדוני, חזק באמת ליבך וקווה אל אדוני. רבי חיים מקשר הקדוש ברוך הוא לכל ישראל יבחר בלהם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו גיל תורה וידיר יתקדש שם רבה ילמד יברך יוטה וימליך מלכותה ויצמח בוקנה ויקרא משיחה וחייכון ביום יכונכם בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב עמו אמן.
יהי שמי רבה מברך, לעולם על מי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמו אמן. על ישראל ועל רבנן תמיד ונקות תמיד ונסכים ואתה קדישתה דיברת דמדי בכל אתר ואתר. יהי לנה ולהון ולכון חינה וחסדה רחמם מקודם הרי שמיה ואב עמו אמן. יהי שלמה רבה משם היה חיים ושבע וישועה ונחמה שצבא ורפואה וגאולה ושכר כפרה ויברך והצלה לנו כל המועד